עריכת דין זה תחום שנחשב פעמים רבות כמשהו שהוא נטול אוריינטציה או מצטיין באוריינות רגשית או רוחנית, ועורכי דין הרבה פעמים נתפסים כמי שנוטים לכיוון הצד הרציונלי יותר. אנחנו נמצאים היום בעיצומם של שני תהליכים מקבילים, שאחד מהם הוא בעצם ההתפתחות של הקדמה, הטכנולוגיה, המדע, ולצד זה בעצם פריחה רוחנית מדהימה, שכמובן הכנס הזה הוא חלק נכבד ממנה, ואני אבקש לדון בעצם בעולם המשפט בתפר בין שתי המגמות האלה, זאת אומרת איפה נמצא עולם המשפט בין שתי מגמות האלה. עולם המשפט שמחויב לחשיבה רציונלית, לוגית וגלויה, מצוי במידה רבה אל מול העולם הרוחני, שהמיסטי, שנשען על יסודות סובייקטיביים, אישיים, שאנחנו לא תמיד יכולים להבין אותם. בשעה שמערכת המשפט מקדשת סטנדרטים של אובייקטיביות, רציונליות וסבירות, אז העולם המיסטי בעצם נשען על יסודות אחרים שעדיין לא תמיד אנחנו יכולים להבין. חשיבות של העולם המשפט לעולם לחיים המודרניים בעצם, והעובדה שהוא מהווה בעצם חלק אינטגרלי מהחיים שלנו, אני חושב מחייב לדון בעצם במקום שלו כיום ובמקום הראוי של הרוחניות בעולם המשפט. עולם המשפט, כפי שציין פרופסור אדיר כהן, הוא לא עוסק בחלק גדול מהעניינים החשובים או האמיתיים של החיים, יופי, אהבה, רגשות, ובדומה לזה התחום המיסטי מחוץ לטווח ידו של המשפט. על פי רוב נמנעת מערכת המשפט, שנחשבת כמונעת מגורמים רציונליים, מלייחס חשיבות רבה למיסטיקה, למגיה ולספיחיהם. ופעמים רבות, בדומה לחשיבה המדעית, היא מסרבת לחקור ומגלה התנגדות עיקשת לאמונה במה שלא נקלט בחמשת החושים. יתרה מזאת, המיסטיקה בעצם משמשת במילותיו של האנתרופולוג פייר בורדיה, הון סימבולי או איזשהו משאב תרבותי שמתחרה במשאבים המשפטיים שהם מצויים בידי האליטה, ולכן לכאורה יש להם אינטרס לדחוק את רגליה לקרן זווית. יחד עם זה נדמה בעצם שעולם המשפט, במיוחד המשפט הליברלי, מתחיל היום להכיר בגבולות הרציונליות, ועם הריבוי של העיסוק בפרקטיקות, האוקולטיות, הפניות של אנשים לידעונים ומיסטיקונים למיניהם, יש איזשהו שינוי עמדות מסוים והתייחסות של המשפט מתחילה לגלות תזוזה לעניין הזה. ואני אבקש לדון בנושא בשלושה חלקים קצרים, תחילה באמת לעמוד על יחסו של עולם המשפט לעולם הרוחני ולדבר על הקונפליקט הזה האינרנטי בין עולם המשפט לבין עולם המיסטיקה, בהמשך לדבר מעט על מקומם של הרגשות ושל האינטואיציה בעולם המשפט, ולסיים בדברים על עליית המוח הימני ומה שנקרא העידן התפיסתי, ואיך בעצם הדבר עשוי להשפיע על מקצועות שונים, לרבות על ציבור עורכי הדין. אז נתחיל בעצם במיסטיקה והרציונליזם, שנתפסים בדרך כלל כשני קצוות מנוגדים. שעה שהרציונליזם מבוסס על השכל, על התבונה, הוא חשוף לביקורת, ובבסיסו ההנחה שבאמצעות השכל ניתן להגיע אל האמת, הרי שהמיסטיקה בעצם היא אפופת מסתורין, נטולת חוקיות, והיא לא נתונה לביקורת, מכיוון שהיא אינה מתבססת רק על התודעה השכלית, אלא היא ניזונה ממצבים נפשיים של יחידים יוצאי דופן, שהגיעו למעלה רוחנית גבוהה ויוצא דופן. התודעה השכלתנית בעצם מבקשת לצקת ביטחון ולנסוך יציבות מכוח הבנה של תהליכים מוגדרים. והמיסטיקה לעומתה מערערת את היציבות בהיותה מושתתת על יסודות שהם בדרך כלל לא מוסברים, סובייקטיביים וחווייתיים. מסורות תרבות המערב בדרך כלל מתנקרות לקסם ולמסתורין בשל החשיבה המדעית המצומצמת, ובהשראת הפילוסופיה האריסטוטלית הוגדר האדם בתקופת ההשכלה כיצור רציונלי שמונע משיקולים שכליים ומתוצריו המדעי, הלוגי, הטכנולוגי. התחושה הרווחת היא שבעצם יש במדע משום ודאות, ולכן אפשר לסמוך על התקדמות המדע, וכראיה מציינים את הישגי המדע השימושי, דוגמת ההמצאות המועילות, התרופות וכו'. אלה בעצם יוצרים אצל מקצתנו איזושהי תלות במדע שהפך לאין עוגן לניווט בחיים. עם פריחת המדע והרציונליזם במאות השנים האחרונות, נדמה היה שהעתיד שייך למדע ולרציונליות ולחילוניות, ולכאורה אפשר היה לצפות שהחברה תשיל מעצמה סממנים של כל מיני אמונות עתיקות ופרקטיקות מיסטיות, אבל אנחנו רואים בעצם שפני הדברים שונים, ופנייה למיסטיקונים ולמגיקונים הופכת לפופולרית יותר ויותר, לא רק אצל אנשים פשוטים, אלא אנחנו רואים את בכירי ומנהיגים כלכליים ואחרים בעם שהולכים ומקבלים החלטות על בסיס התייעצות עם מגיקונים כאלה ואחרים.
למרות אגב שלאורך השנים ניטש מאבק שמנגיד חשיבה מדעית וקסם, יש תרבויות שרואות בעצם בתפיסות הכותביות האלה סוג של השלמה. בפילוסופיית המזרח הרחוק למשל, קשה להפריד בין מיסטיקה ורציונליזם ובעצם שלובות זו בזו. האנתרופולוג הצרפתי קלוד לוי שטראוס מדבר, שחקר את המיתוסים, מדבר על היותם זוג של מטה-מיתוס. הקסם הוא בעצם דרך אחת להסביר את הלא נודע. והמדע היום בעצם מחליף במובן מסוים את הקסם. הרבה מאוד מהפיתוחים המדעיים, כמו מחשבים ופיתוחים טכנולוגיים אחרים, טלפון נייד, לייזר ודברים כאלה, הם הגשמות של בעצם מחשבות וגילויים פרימליים שהתחילו כקסם. להדליק אש, לנוע ממקום למקום, לעוף באוויר וכו'. אפשר לראות את הניגודים המשלימים של סמל היין והיאנג כאיזשהו ביטוי של רעיון דומה. לעתים דווקא המפגש בין התיאוריות האלה, המשלימות, הוא זה שיוצר את החדשנות ומביא בעצם להמצאות פוריות. והשאלה עולה לאור הדברים האלה בעצם, היא כיצד מערכת המשפט מתמודדת עם היסודות האי-רציונליים, והאם היא מבקשת להחריט מקרבה כל יסוד שכזה ונמנעת מלדון במיקומה של החוויה האי-רציונלית בחיים המודרניים. מטרת המשפט ככלל היא בעצם קביעה של התנהגות אנושית שמתרחשת בעולם של מציאות שניתנת להשגה על ידי החושים שלנו שקשורים לזמן ולמקום. נקודת האחיזה של השיח המשפטי זה בקטלוג של פעולות כחוקיות או בלתי חוקיות לפי כללים מוגדרים וקבועים. מערכת המשפט היא מערכת רציונלית ביסודה. בתי המשפט הפכו בעצם את נושא הסבירות של פעולה אנושית לנושא שבהערכה שיפוטית, ומידת הסבירות שנדרשת במצב מסוים הוכרעה במקרים רבים על יסוד הידיעות של השופטים וניסיון חייהם מצד אחד, ועל בסיס דרישות החברה ממה שנקרא האדם הסביר, אותה דמות פיקטיבית שמשמשת אבן בוחן לבחינת מתחם ההתנהגות במצב נתון. יורם שחר, פרופסור יורם שחר, מציין ששמו העברי, כמו גם זה האנגלי, the reasonable person, בעצם מכוון לצדדים הרציונליים של האישיות. החלק הזה קולט מידע על העולם, מנתח אותו, חוזה אירועים בעתיד ומעריך את סיכויי ההגשמה שלו. היבטים אחרים של האישיות, דוגמת ההיבט האמוטיבי, הרגשי, ואולי גם ההיבט המיסטי, בעצם נעדרים מהפיקציה הזאת. עבירת הכישוף שמצויה בסעיף 417 לחוק העונשין, שהיום קובעת של עונש של 3 שנות מאסר למתחזה לעשות מעשה כישוף, היא דוגמה אחת לבעייתיות של עולם המשפט להתייחס לעולם המיסטיקה. ולמשל בהקשר הזה, בית המשפט בפסק הדין בעניין דאווי למשל, שעוסק בעבירת הכישוף, מדבר על זה שיאמר כי אין בדעתי להיכנס שלא לצורך לסוגיית סודות הקבלה ואו תורת הנסתר. אף אין בדעתי לחוות דעה על סוגיית הכוחות העל-טבעיים, אם בכלל ועל יכולת בן אנוש לתקשר עם בן אנוש אחר, ואו עם אנשים שהלכו לעולמם באמצעות דרך זאת או אחרת. אין זו שאלה משפטית, וזו אינה צריכה להגיע להכרעה שבפניי. ניסיונו של המשפט לצקת ודאות בעצם, ניתן לומר שהוא מרדד במידה רבה רבדים אחרים, ויכול מאוד להיות שהוא מאבד אפיקים חשובים בספקטרום הרחב של קשת גווני ההתנהגות האנושית. האמת לעתים סמויה מן העין, ראייה היחידה שנסמכת על בועותיו של המשפט היא מצומצמת, שהרי עברונו של המשפט ידוע, ודמותה של יוסטיציה, איקונת הצדק מכוסת העיניים, היא בעצם דוגמה אחת מיני רבות לזה. בכלל, העיוורון החיצוני, וניתן למצוא את זה בהרבה מקומות, מסמל פעמים רבות איזושהי הסתכלות פנימית. ככה למשל הנביא העיוור טרזיאס בדרמה אדיפוס, מסמל בעצם את המשאלה העיקשת לחשוף את האמת מבעד למעטה האשליה שהמציאות אותה לעתים. גם בסיפורו של רבי נחמן מברסלב, מעשה בשבעה קבצנים, יש קבצן עיוור. המום הזה בעצם יש בו כדי ללמד על איזושהי חוכמה פנימית עמוקה, שהרי עיוורון אל העולם החיצון בעצם מסמל איזושהי התבוננות פנימית. והמיסטיקן, בעל הכוחות, עשוי לראות דברים שאין האדם הרגיל מסוגל עדיין לראות. אז מהפן המיסטי אני רוצה לעבור לפן הרגשי ולחסרונו בעולם המשפט. נדבר קצת על אינטליגנציה רגשית שחסרה בעולם המשפט. בדרך כלל אנחנו למדים לראות במשפט איזשהו כלי של הסדר חברתי שלא בא אלא בשעה שהאהבה נמוגה, בשעה שצד לא יכול להכיל את הכאב או את הפגיעה של האחר, בשעה של קונפליקט.
כלי המשפט המקובלים אינם בנויים לאמן את הצדדים, את הפרקליטים ואת השופטים, להכיל את הצדדים. הם באים בעצם להכריע, לגזור ולפסוק את הדין. שלושה ביטויים שאין בהם יכולת ומקום להכלה, אלא העניין שלהם הוא בקביעה נחרצת שפוסקת לטובת אחד הצדדים בשדה המערכה. פעמים רבות עולם המשפט מציג בעצם איזושהי הסתכלות בינארית וצורת חשיבה שעשויה להוליך לראייה בעצם דיכוטומית, קוטבית, פולמוסנית. זה חלק מהמאפיינים של התרבות האדברסרית שרואה במשפט אבולוציה של קרב. מאבקים משפטיים מאופיינים הרבה פעמים בזוויות ראייה מנוגדות שכרוכות יחדיו ומהם בעצם צריך לבחור ולהעדיף את אחת הפרשנויות. עולם המשפט הרבה פעמים מדומה לאיזושהי זירת קרב, התגוששות, שעורכי הדין בעצם צריכים להתגושש נגד, זה נגד זה, והשופט נתפס כמי שמכריע את המערכה, או לכל הפחות כאיזשהו משחק שחמט, שבו על הצדדים לחלקל בעצם מראש את הצעדים שלהם כדי להקדים את היריב. לא פעם בעצם הניצחון חשוב הרבה יותר מטובת הצדדים ומיכולת ההכלה. ודוגמה אופיינית למאבק הזה זה בעצם מרוץ הסמכויות הרווח בדיני מעמד אישי. לא פעם מנוצל בעצם המצב המשפטי הלקוי להעצמת הסכסוך ולמאבק כוחות, למרות שברור לצדדים שבעצם הדרך הזאת לא תביא חסד לאף אחד, וודאי שלא לילדים. נושאים כמו אהבה, רגשות ומיסטיקה לא נחשבים לחלק אינטגרלי ממערכת המשפט, וכמו שאמרתי בעצם, עריכת דין לא נחשב כתחום שהוא מצטיין באוריינות רגשית. מספרים על עורך דין מפורסם שגם נפטר ומגיע לשערי גן עדן, ואומר למלאך בשער, נפלה אצלכם טעות, אני רק בן 35. המלאך שואל את העורך דין לשמו, ואומר לו, אני לא יודע למה אתה מתלונן, כתוב שנפטרת בסביבה טובה, על פי חישוב השעות של שעות העבודה שחייבת את הלקוחות שלך, אתה בן 187. אז בעשורים האחרונים אנחנו בעצם עדים לתהליך שבו יש דגש על החשיבות של עולם הרגש לחיינו, ובחתירה לעבר ראייה רחבה ומעמיקה יותר של בעיות ושל קונפליקטים בתחומים שונים. וככה התפתחה הכרה בחשיבות של האינטליגנציה הרגשית, והיא מחלחלת לתחומים רבים, וכך גם לעולם המשפט, דבר שבא לידי ביטוי בין היתר בהליך הגישור. מרג'ורי סילבר טענה לפני כבר עשור שמספרות ענפה שמתעדת את הפרופיל האישיותי של הסטודנטים למשפטים ועורכי דין, מצטיירת איזושהי דיכוטומיה אישיותית. עורכי דין נוטים להיות חושבים, thinkers, יותר מאשר מרגישים, feelers, ואלה שהם בעצם עורכי הדין שהם חושבים, מרוצים יותר מהמקצוע שבחרו מעורכי הדין המרגישים. היא בעצם מצביעה על ההתנגדות של עורכי הדין להכרה בעוצמת חיי הרגש שלהם, והדגש על שיח רציונלי ועל כל המתודה הסוקרטית בבתי ספר למשפטים בעצם, תורמים לזלזול בתהליך ובמקורות ההשפעה הרגשיים ואפילו התכחשות לקיום שלהם. יתרה מזאת, בשל העובדה שבמהלך לימודי המשפטים התלמידים לא נחשפים מספיק לדיסציפלינות רבות, אז יש צורך לדעתנו, מלבד העלאת המודעות להעלאת הנושא של אינטליגנציה רגשית, ללמד דיסציפלינות נוספות, כמו למשל מיסטיקה, חשיבה יצירתית, פמיניזם תרבותי, פילוסופיה וכולי, שבעצם יעשירו את האופקים של העורכי דין. יצוין אגב שכבר בשנות ה-30 של המאה הקודמת פרסם השופט ג'רום פרנק את ספרו Law and the Modern Mind, ובו הוא הביע את העמדה ששופטים שיש להם הכשרה בתחום הפסיכולוגיה הם בעלי הבנה טובה יותר לזיהוי מניעי הפעולה של אחרים, ואמר שהשופט הוא בעצם לא מכונה חושבת. מכאן בעצם נובע הצורך להביא לשינוי בחינוך המשפטי, תוך דגש על העמקת היכולת הרגשית, האנושית והרוחנית של העוסקים בתחום המשפט, להמשיג בליבם ובמוחם את העולם הנסתר שמתחת לקצה הקרחון של הפורמליסטיקה המשפטית, ולרדת בעצם לחקר הכוחות הנפשיים הרגשיים שמניעים את הסכסוך, והרבה פעמים ולתת את הפתרונות היצירתיים שעולים בקנה אחד עם הטובה האמיתית של הצדדים. מכאן אני רוצה לעבור ליצירתיות ולעליית חשיבותו של המוח הימני. היום אנחנו בפתחו של עידן חדש. אנחנו בעצם יוצאים מהעידן התעשייתי ואולי אפילו מעידן המידע ועוברים אל עבר מה שרבים מכנים העידן הקונספטואלי, שבו דווקא הפגנת רגשות, אמפתיה ושיתוף פעולה הם תכונות הכרחיות להצלחה. נדמה שאנחנו נמצאים ברגע מיוחד שבו הטכנולוגיה
יחסי האנוש מתלכדים, כולנו מעלים הודעות לטוויטר, משתפים את החברים בפייסבוק, בכל התמונות שלנו, ולכן חשוב לבחון בעצם מה המקום של עולם המשפט בתהליך הזה של השינוי. דניאל פינק מציין בספרו ראש אחר שבעשורים האחרונים המושלים בכיפה, מי שהובילו, היו אנשים שחשבו באופן מאוד מסוים. מתכנתי מחשבים שיכלו לפצח קודים, עורכי דין שיכלו לנסח חוזים במיומנות, בוגרי מינהל עסקים שאוהבים להתעסק במספרים. אבל נדמה היום שיש איזשהו מפנה, ובזכותו העתיד הולך להיות שייך לבעלי כישורים אחרים. אנשים שמסוגלים ליצור, להביע אמפתיה, לראות את התמונה הכוללת, להבחין בדפוסים, וליצור משמעות. אנשים דוגמת אומנים, ממציאים, מעצבים, מספרי סיפורים, וכאלה שרואים את התמונה הכוללת בעצם, יהיו גורמים דומיננטיים בעידן החדש שאנחנו מכנים אותו, העידן התפיסתי. זה שינוי בעצם שהוא שינוי מסחרר ומעורר השראה. יש רבים שטוענים שזאת בעצם תקופה שבה מתרחש שינוי בעקרונות שמפעילים את העולם המתקדם, שינוי הדרגתי מערכים חומריים, ביטחון כלכלי ופיזי מעל הכל, לעבר סדרי עדיפויות פוסט-חומריים, או רצון למשמעות כמו הבעה עצמית ואיכות חיים. מבחינת החלוקה, דיברתי על המוח הימני והמוח השמאלי, אז נהוג לחלק כך שההמיספירה השמאלית במוח בעצם תורמת לעקביות, מצטיינת בניתוח ואחראית לטיפול במילים. ההמיספירה הימנית רואה בעצם את כל המערכת כישות שלמה, מבחינה בדפוסים ומפרשת רגשות והבעות לא מילוליים. שתי הפעולות לא פועלות כמתגים שכשהאחד נדלק אז השני נכבה, אלא לשני החצאים יש בעצם תפקיד כמעט בכל פעולה שאנחנו עושים. יחד עם זה, המדענים של המוח מסכימים בעצם שלשתי המספרות גישות שונות בהדרכת הפעולות שאנחנו עושים, ואלה גם משפיעות בעצם על דרכי התגובה שלנו ועל הבנת העולם. חוקרים שונים בעשורים האחרונים חקרו באמצעות מה שנקרא גם functional MRI את הקשר בין המוח לבין החוויה הרוחנית, ופתחו פתח לתחום חדש שנקרא נוירותיאולוגיה, כלומר תיעוד, הבנה ושחזור של פעולות המוח בשעה של התעלות רוחנית, בחלקם תוך הכנסה של נזירים לאותם מכונות הדמיה. במיוחד ידוע נוירולוג קנדי בשם פרסינגר, שידוע בשל כסדה שפיתח, שמזרימה בעצם שדה מגנטי לשני צידי הראש, והוא טוען בעצם שיש איזושהי מעין נקודת אלוהים, שכל פעם שמדברים על איזושהי חוויית התעלות דתית, היא בעצם נדלקת, האזור העצבי הזה נדלק. אם מסתכלים על עורכי דין, רופאים, מהנדסים ומנהלים בכירים, פיטר דרוקר, מאבות הניהול המודרני, כינה אותם בשם עובדי ידע, זה אנשים שהם בעצם מקבלים כסף, כדי להעביר את מה שהם למדו בתיאוריה, אל מקום העבודה. מה שמייחד אותם זה בעצם היכולת לרכוש ידע תיאורטי ואנליטי. במילים אחרות הם הצטיינו בחשיבה שמאופיינת בצד השמאלי. אבל אם חושבים בעצם על שלושה מקצועות כדוגמה שמסתמכים על חשיבה שנסמכת על הצד השמאלי בעצם, מתכנתי מחשבים, רופאים ועורכי דין, אז היום יש תהליך של מעבר לאוטומציה. והרבה מהדברים שהם היו נחלתם נעשים היום על ידי מחשבים בצורה הרבה יותר יעילה, קלה ומהירה. היום ילדה בת 14 שמחוברת בקונגו לאינטרנט, יכולה למצוא את הטמפרטורה העכשווית בלונדון, לדעת את המחיר של המניה של ג'נרל אלקטריק, ולדעת מי היה שר החוץ בממשלה של ווינסטון צ'רצ'יל, באותה מהירות כמו הספרנית הראשית באוניברסיטת קיימברידג'. איך השינוי הזה בעצם עשוי להשפיע על עורכי הדין? עורכי הדין בעצם, היום יש הרבה מאוד שירותים זולים שמספקים את אותם שירותים שבזמנו היו נחלתם ומונופול של עורכי הדין. והם מציעים בעצם תפסים והסכמים מקובלים ובזול. התוצאה היא שהתעשייה המשפטית נמצאת בעצם בפתח של איזשהו שינוי יסודי. ועורכי הדין שיצליחו יהיו בעצם אלה שיוכלו להתמודד עם בעיות מורכבות הרבה יותר ולתת את אותו הידע שבדרך כלל יכול להינתן על ידי ההמיספירה הימנית, ייעוץ, גישור, הופעה בבתי משפט ודברים אחרים מעין אלה. בארצות הברית למשל יש חברה שנקראת Animators at Law, שבעצם היא חברה לעיצוב גרפי שמעסיקה בוגרי משפטים, שיתנו מכינים ויכינו מוצגים ועזרי וידאו ויזואליים כדי לשכנע את חבר המושבעים והשופטים בצורה יותר יצירתית. אז לסיכום, בין היכולות שיהיה לנו להשלים בעידן התפיסתי, ניתן למנות כמה יכולות. לא רק לוגיקה, אלא גם אמפתיה.
יכולת החשיבה הלוגית היא בעצם אחד הדברים שהופכים אותנו ללא ספק לאנושיים, אבל בעולם של אינפורמציה שזמינה בכל מקום, לוגיקה לבדה לא מספיקה יותר. מה שיבדיל את אלה שיצליחו מהשאר יהיה לדעתנו יכולתם להבין מה גורם לאנשים להתנהג באופן שבו הם מתנהגים. לא רק התמקדות, אלא גם סימפוניה. אנשים נדרשו עד עכשיו להתמקד ולהתמקצע, אבל היום בעצם עולה הערך של היכולת לצרף חלקים לשלם, מה שדניאל פינק מכנה סימפוניה. היום יש ביקוש לא רק לניתוח, אלא לסינתזה, ראיית התמונה הכוללת ושילוב בין תחומים וחלקים שונים, כך שהם בעצם ייצרו דבר שלם, מעניין ומרתק. לא רק צבירה, אלא גם משמעות. אנחנו חיים בעצם בעולם של שפע, עוצר נשימה. יש להרבה אנשים היום אפשרות לרצות בדברים משמעותיים יותר, מטרה, הגשמה וסיפוק רוחני. ונדמה באמת שאחד המאפיינים הבולטים ביותר של התקופה העכשווית זה התשוקה הבלתי פוסקת לרוחניות. הרוחניות חלחלה כבר לעולמות רבים, לרבות לעולם העסקים, לעולם הרפואה, לעולם העיצוב ועוד. נדמה שהגיע הזמן בעינינו שגם עולם המשפט יהפוך לעולם יצירתי יותר ולעולם רוחני יותר. תודה רבה.